עד שיסדרו את השידור ואת ההספד של הרב דוד יוסף, דודנו הגדול, אז אני אומר מספר מילים. אנחנו נמצאים 7 שנים לאחר פטירתו של אבינו, מורנו ורבנו. 7 שנים בדינא דמלכותא אומרים יש התיישנות. אנחנו יום יום מרגישים את הכאב בחיסרון הגדול שלו. בחיסרון הגדול של האדם הגדול הזה, שבדרך כלל כשאתה מתקרב לאנשים גדולים, אתה רואה אותם בבית עם פיג'מה, אתה רואה אותם בנעלי בית כמו שאומרים, ואז רק יורד לך מהם, רק הם הופכים להיות בעיניך בני אדם. אני חייב לומר שאנחנו כבני הבית, דווקא ככל שראינו את אבא בבית, שראינו אותו יושב עם הפיג'מה וכותב דברי תורה, שראינו אותו ישן, שראינו אותו אוכל, ראינו שאת הכל הוא עשה לשם שמיים. הוא ישן כדי ללמד תורה, אכל כדי שיהיה לו כוח ללמד תורה. את כל הדברים שלו הוא עשה כדי שיהיה לו את האפשרות. הוא סובב את כל העולם כדי שתהיה לו האפשרות לקום וללמד תורה. בהרבה מקומות, והזכירו את זה הרבנים שדיברו כאן כל הערב, אבא קיים את מאמר חז"ל, במקום שאין אנשים משתדל להיות איש. איפה שלא נתנו שיעורים, איפה שהרבנים פחדו ללכת, כל מיני מקומות שזה לא היה מכבודם של כמה רבנים ללכת, ללכת ללמד ברמות, שכונת רמות נבנתה בלי בתי כנסת, נבנתה בלי ישיבות, הייתה מיועדת למגזר שאינו שומר תורה ומצוות. ככה ראש עיר בירושלים החליט לפני 30 שנה והוא ביצע את זה. והיו שם מקלטים. מי הלך ללמד שם? אבא. במקום שאין אנשים משתדל להיות איש, כן, מקלט, חם, אני מרגיש לא טוב, לא הכי נוח, בכל זאת הולכים ומוסרים. אבא פעם הלך גם כן למקום, ואמר הדאטרה, הגיע לשם, הגיע לשמוע את השיעור של אבא. אבא התחיל לדבר באגדה, לא דיבר בהלכה שום דבר, אמר במקום שיש מרא דאטרה, אני לא מדבר הלכה. הוא ידע שאם הוא ידבר הלכה, הוא יחלוק על אותו מרא דאתרא. במקום שאין אנשים, ישתדל להיות איש. הרב בקשי, דורון, שאנחנו עכשיו, לצערנו הרב, איבדנו אותו למגפה הנוראית הזו. הוא פעם אמר לי, כשאבא שלח אותי, אבא שלח אותי להחתים אותו על איזשהו קול קורא. אז הוא אמר לי, אתה יודע למה אני חותם? אני לא נוהג לצאת למלחמות כאלה, אבל אבא שלך פותר אותי מהמון מלחמות. אבא שלך פותר אותי, כמו שהחבדניקים פותרים אותנו מלצאת לרחוב ולהניח תפילין לאנשים, ככה פותרים אותנו, הרב יעקב יוסף פותר אותנו מלצאת למלחמות. למה? כי במקום שאין אנשים שילחמו, הוא הלך ונלחם ועשה. ראינו גם אצל אבא את המשפט של חז"ל, לא עליך המלאכה לגמור. אבא ידע לתת דחיפות לכל מיני מיזמים חיוביים, לכל מיני תלמודי תורה שנפתחו. הוא הלך לתלמוד תורה, אמרו לו, תהיה הנשיא? כן, בשמחה, אני אהיה הנשיא. אותו מנהל תלמוד רוח חשב שעכשיו 20 שנה הרב יעקב יהיה לו וידריך אותו ויעשה לו ויעזור לו. אבא ראה שההוא מסתדר, הכל בסדר, חיבר אותו משרד החינוך, הכל טוב, רשת החינוך, הופ, יוצא החוצה. איפה גילינו את זה? יום אחד בן דודי, הרב יעקב ססון, מתקשר אליי ואומר לי, תשמע, יש מוסד בנשיאות אבא שלך בבית שמש, בית ספר לבנות. אמרתי לו, תשמע, מעולם לא שמעתי. הוא אומר, אולי תדאג, אני רוצה לסדר למישהי שם עבודה. אז אולי תדאג לה, אם אבא שלך הנשיא של, של בית הספר, אז תדאג לעבודה לאותה גברת בבית הספר הזה לבנות. באתי לאבא, אבא מסתכל ככה, ואבא היה בעל זיכרון. הוא מסתכל והוא אומר לי,
לפני 30 שנה אני עזרתי לפתוח את בית הספר הזה. אמרתי לו, נו, ומה היום? אתה יודע מי המנהל? משהו? אולי תדבר איתו? אז הוא אומר לי, לא, אין לי שום מושג. אני ראיתי שהמוסד עולה על דרך המלך, קמתי ועזבתי אותו. היה מוסד אחד ויחיד שאבא ליווה אותו שנים ארוכות, וזה תלמוד תורה ויומר יצחק. תלמוד תורה ויומר יצחק, אבא ליווה אותו מההקמה, כולל ההקצאה, כולל זה שעברו מרחוב יהודית לכאן, לרחוב שמעון הצדיק, ואחר כך שהחזיקו באולם ליד, אבא עזר וסייע. אבל המעלה הגדולה ביותר שאבא הייתה לו בתלמוד תורה ויומר יצחק, זה שהוא לימד שם ילדים. הוא לא ראה פחיתות כבוד בללמד ילדים. יש סיפורים על גדולי ישראל שלימדו ילדים, אבל בדורנו אנחנו לא כל כך רואים רבנים גדולים שהולכים לתלמוד תורה ללמד ילדים. זה נקרא להשפיל את הכבוד שלך, לא לרמה שלך. אני פעם הלכתי ושאלתי את אבא, אמרתי לו, למה אתה הולך ללמד בישיבה לחוזרים בתשובה? חוט של חסד. תן לי, אני אלמד אותם. תשמע, הם שואלים אותך שאלות, איך נוטלים ידיים בבוקר, ואיך נוטלים ידיים לסעודה, ומה ההבדל, ובאיזה יד מתחילים. אמרתי לו, תעזוב את ההלכות הקטנות האלה, אני אקדם אותם קצת, אני אביא אותם לרמה המתאימה, ואז כשהם יהיו ברמה המתאימה, שיהיה אחרי שיעור כיתה א', יהיה שיעור ב', שאתה תלמד אותם קצת דברים יותר על רמה. אז הוא אומר לי, לא ולא, בשום פנים ואופן. אני הולך לשם, ואני הולך לשם פעמיים בשבוע. למה? ביום רביעי היה פה שיעור בבורחוב. השיעור הזה היה מועבר ברדיו. וברדיו מי מקשיב? מקשיבות נשים שמתחילות להכין שבת מיום רביעי. מקשיבים אנשים פשוטים. אומר, אני מרוב שלמדתי תורה, הרמה שלי גבוהה. אני מאבד את השאלות הפשוטות. אני מאבד את הבסיס. כדי לדעת את הבסיס, מה השאלות הפשוטות ולבנות את השיעור ברדיו, אני מתחיל לתת את השיעורים ביום ראשון ושני בחוט של חסד. ביום שלישי אני נותן ברמות. ואז ביום רביעי אני מגיע ומעביר את השיעור בצורה המטבית ביותר. אני אספר כאן סיפור. היה לנו ממש, ראינו את הצדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. בסיפור שהיה לנו עם קבר שמעון הצדיק. היה לנו רצון לפתח את קבר שמעון הצדיק, לי ולחבריי, נורי חנניה ושחר פיירמן, ייבדלו לחיים. ניבדל כולנו לחיים. באנו לאבא וישבנו איתו, אמרנו לו, אנחנו רוצים שיבואו עוד אנשים לקבר שמעון הצדיק. אז הוא אמר, תעשו מה שכל העולם עושה, תפנו למשרדי פרסום, תבקשו הצעת מחיר. הלכנו, 3-4 משרדי פרסום, אחד החזיר לנו תשובה 500,000 שקל, אחד מחזיר לנו 300 אלף שקל, 250, אנחנו נעשה כתבות, אנחנו נעשה פרסומות על אוטובוסים, כל מיני פירוטים ומצגות. מאיפה 250 שקל? מאיפה נביא? באנו, אבל אמרנו, טוב, קיבלנו את ההצעות, הרב אמר לקחת הצעות, באנו לאבא, אמרנו לו, זה ההצעות, אלה הן ההצעות. הוא הסתכל, ואז הוא אמר לנו, אתם יודעים מה? ממקום אחר ישלח אוצרו. אנחנו לא נגיע לסכומים האלה ולא ניקח משרדי פרסום. ממקום אחר ישלח אוצרו. אל תדאגו, יהיה בסדר. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, אל תדאגו, אנשים יבואו למקום. עברו כמה חודשים, ואני חשבתי בעיני בשר שהמצב הופך להיות עוד יותר גרוע. פינו שם כמה בתים, החזירו אותם לידיים יהודיות, וכל שונאי ישראל התחילו להשתולל, להתפרע. להגיע בימי שישי בצהריים, כשכולם מכינים שבת ממאה השערים ועד הגבעה הצרפתית, היו שומעים טופים ומצקות, היו עושים רעש והמולה ורבים עם שוטרים ומאומות. כל האנשים בשכונות התחילו לשאול, מה קרה? מה זה כל ההלמות טופים האלה? מה נהיה? מה קרה? ואז התחילו לפרסם את זה. קרה דבר מדהים, וכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. אני לא הבנתי בהיגיון, אמרתי לאבא שלי, הם התחילו לזרוק אבנים על האנשים שהולכים לציון. אז האנשים שמגיעים, המאה איש שהיו מגיעים עד אותו יום, היו צריכים להפסיק להגיע. איך הם ממשיכים להגיע? אז הוא אמר לי, יונתן, ממקום אחר ישלח אוצרו.
זהו, כשהקדוש ברוך הוא רוצה, כשהקדוש ברוך הוא גוזר על מקום שיבואו אליו אנשים, אז אנשים יגיעו אליו, אתה לא צריך לשים שקל, שום דבר. ל"ג בעומר שאחרי זה היו, כל שנה היו מגיעים ממוצע 10,000 איש. הילולת ל"ג בעומר בקבר שמעון הצדיק. גם בהילולה של שמעון הצדיק בכ"ט בתשרי, גם כן מגיעים 10,000 איש. באותה שנה, השנה הזאת שהתחילו המהומות, קפצנו מ-10,000 איש ל-50,000 איש. כל זה בלי לשים שקל. אם היינו שמים כסף למשרדי פרסום, לא היינו מגיעים לאותה תוצאה. בעזרת השם שנזכה, בעזרת השם שנזכה, מוכן? בעזרת השם שנזכה ללכת בדרך שלו, להיות אחוזים בדרך שלו. קשה מאוד ללכת בדרך של אבא. הדרך שלו היא דרך ישרה, ללא פיתולים, ללא זיגזגים, ללא מסו פנים. קשה מאוד, קשה מאוד. אני לפעמים עומד נדהם במקומות שאבא עמד, ואני אומר, איך הוא עשה את הדברים האלה? איך הוא עמד על שלו? וקשה לנו להבין, וקשה לנו לעמוד בדברים שהוא עמד ובניסיונות שהוא עמד. אבל הקדוש ברוך הוא, והוא ממליץ טוב עלינו מלמעלה, בפני הקדוש ברוך הוא, אנחנו מקווים שהוא יתפלל על כל הקהל הקדוש, על כל עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו גאולה עולמית, לא כי יש קורונה ולא כי יש לנו צרות, אלא גאולה בעיתה אחישנה, זכו בעיתה, לא זכו אחישנה, אנחנו מקווים לגאולה שלמה במהרה בימינו, לתחיית המתים, לראות את אבא חוזר, יושב כאן, מרביץ תורה, ובעזרת השם נזכה לכל זה בקרוב. עכשיו נביא את ההספד של הרב דוד יוסף שהעביר לנו. גובה סטנדר יעקב. אתה מוכן הרב? שי, אתה לא יכול להמיד? צריך להוריד. לא, שים את זה עליו, את זה. שים את זה? שים את זה. לא, לא, שים את זה. שים את זה, שים את זה. ככה רואים את זה. רגע, חכה. הוא צריך ששלט? לא, לא, לא. תוריד, תוריד את זה, תוריד. אני אחזיק ככה, וזה... תוריד, לא, תוריד, תוריד. לא, זה הולך חזרה, זה לא הולך חזרה. שים את הקופסה, סתי כזה. לא, בשיפוע אתה צריך, בשיפוע. הנה, ככה, ככה זה יהיה, ככה זה יהיה טוב. לא, לא טוב, לא טוב, כמו עם קודם. ככה ואני אחזיק. ככה, ינסה. אני אחזיק את זה, ו... יאללה, אתה נחזיק את המיקרופון. אתה לא תחזיק את ה... לא, אנחנו נוציא. מה אין לי סאונד? היום הזה, יום הזיכרון
הנה, הנה, זה נותן כבר, אתה יכול לעזור, זה נותן כבר, אתה יכול לעזור. הגאון הגדול, רבי יעקב, זכר צדיק וקדוש לברכה. אוהב מאוד ששבע שנים אחרי פטירתו, השנה אנחנו לא יכולים להספיד אותו כראוי ברוב עם כמו שצריך. אתמול בלילה אני הדלקתי נר נשמה לעילוי נשמתו וישבתי ולמדתי הרבה לעילוי נשמתו. אני הרי יודע שאצלו כל החיים שלו ביום עומדו על דעתו לא היה אצלו דבר יותר חשוב מלימוד התורה. הוא היה שקדן גדול, היה לו זיכרון אפלה ופלא, אבל הזיכרון שלו בא גם בגלל השקדנות שלו. אין דבר כזה שאדם יהיה לו זיכרון טוב וזה יעזור לו גם כשהוא לא מתמיד. זה חייב לבוא ביחד עם ההתמדה. ככה אבא, זכר צדיק וקדוש לברכה, היה רגיל לומר לי, שאנשים חושבים שיש לו זיכרון אפלה ופלא, כן, אבל הוא אומר זה נובע מזה שזה מה שהעסיק לו את הראש, שהוא כל הזמן ישב ועסק בתורה. הוא אומר חזרתי וחזרתי ושיננתי ולכן זכרתי. הרי אלו הם דברי חז"ל במסכת מגילה, שהתורה הקדושה שלנו שונה מדברים של הטבע בעולם הזה. הטבע בעולם הזה, שמי שיש לו כלי ריק, הוא יכול למלות אותו, והכלי מתמלא. לעומת זאת, אם יש לו כלי שהוא כבר מלא, אי אפשר להוסיף בו יותר שום דבר, הוא כבר מלא. בתורה זה בדיוק להפך. אדם שהוא ריק, אז הוא נהיה הסתרה בלגינה קישקישקריה. כמו מטבע בתוך קופה, שמנענעים את הקופה, וזה עושה רעש גדול מטבע אחד. אבל אדם שהוא מלא, כלי מלא, מחזיק. כך, ככל שהאדם יותר תלמיד חכם, הוא מתמיד יותר, והוא רוכש עוד ועוד ידיעות, הוא זוכר יותר. ולכן, הגאון הגדול רבי יעקב, היה ידען בצורה לא רגילה בגלל הדבר הזה, בגלל שהוא היה מתמיד, הוא היה יושב ולומד יומם ולילה. אני זוכר את עצמי כילד קטן, ממש ילד קטן, הרי הרב יעקב היה גדול ממני ב-11 שנים. אבל כשהייתי ילד קטן, הרב יעקב הלך לישיבה, הוא היה בפנימיה, ובלילה הוא היה מתקשר לאבא. או אבא היה מתקשר אליו, והם היו מדברים בדברי תורה. שאבא, כל מי שהכיר אותו, הוא, הזמן שלו כל רגע היה יקר לו, במיוחד בלילה. עכשיו, עוד דבר שכל מי שהכיר את אבא יודע, אבא לא יכול היה לסבול טיפשים. אבא לא היה לו סבלנות לאנשים לדבר בלימוד עם אנשים שהם לא ברמה גבוהה. הוא מדבר, היה עונה להם בקיצור, ואחר כך הם היו ממש מצד אחד בשיעורים שלו, הוא היה מסביר, הוא היה דורש כל כך יפה, וגם באגדה, אבל מצד שני, לדבר בלימוד, הוא לא היה מתעצבן. הוא היה ממש מתעצבן. אני רוצה לספר דוגמה שפעם היה אחד, הרי אני זכיתי ללמוד עם אבא במשך הרבה הרבה שנים. ופעם אחת, בשלב מסוים, אני החלטתי שאני רוצה להתחיל לכתוב את הלכה ברורה. אז הפסקתי ללמוד עם אבא. במקומי בא מישהו אחר, שאני לא רוצה להגיד את שמו, אולי יש כאלה שיודעים מי הוא. ומישהו אחר בא והתחיל ללמוד עם אבא. ואחרי חודש, חודשיים, הבן אדם הזה בא אליי ואמר לי שהוא לא רוצה להמשיך ללמוד עם אבא, הוא לא יכול. שאלתי אותו למה, אז הוא התחיל לבכות, והוא אמר לי שאבא כל פעם אומר לו שהוא חמור. טוב, התפלאתי, תלמיד חכם, הוא רב מפורסם. טוב, ואז ניגשתי לאבא ושאלתי אותו אם זה נכון שהוא אמר לבן אדם הזה שהוא חמור, אז הוא אמר לי כן. אמרתי לו למה,
אז הוא אומר לי, כי הוא באמת חמור, מה אני יכול לעשות? אני לא יכול לסבול ללמוד איתו, תעשה לי טובה, אני לא יכול, תשחרר אותי ממנו. ואז אני לא רציתי לחזור בעצמי, אבל מצאתי מישהו שהייתי בטוח שהוא ימצא חן בעיני אבא, ואכן מצא חן בעיניו, וזה הגאון הגדול לרב ישראל מאיר יונה. שהוא מאותו הזמן ועד השנים האחרונות של אבא ממש, הוא לא זזה ידו מתוך ידו, הוא למד איתו, אבא היה נהנה לדבר איתו כי הוא היה חריף מאוד. עכשיו אני מספר את כל זה, מכיוון שכשהייתי ילד, הרי אין מה להשוות, כשהייתי ילד ההתמדה של אבא הייתה דבר שאין לתאר. הלילות שלו, כל לילה עד 2-3, ההתמדה, הניצור של כל רגע. ובכל זאת, הוא היה מדבר עם אחי הגדול, רבי יעקב, אולי שעה בטלפון. אולי שעה, כמעט כל לילה, הוא היה מתקשר, יושב בטלפון, ולדבר בטלפון ולא פנים אל פנים, זה לא הדבר הכי נוח. ובכל זאת, הוא ישב ולמד איתו ולמד איתו ודיבר איתו בלימוד, זה הצטבר שעות על גבי שעות בשנים ההם. זה היה בשנים שהוא למד בפורת יוסף, ואחרי זה כשהוא למד גם כן בכל תורה, ואחר כך כשהוא למד גם בתורה והוראה בתל אביב, בכל השנים הללו, כל הזמן, הטלפון, לילה לילה, הוא היה מדבר עם אבא, זה היה אפלה ופלה. עכשיו אני זוכר גם כן את הסעודות שבת, שהיינו גרים בתל ארזה, והוא היה יושב ליד אבא, והוא היה מדבר, זה היה מאוד מעניין. אני אמנם הייתי ילד קטן, והייתי מקשיב מאוד לכל השיחות שלהם, אבל הם מדברים גם מילה דעלמה קצת, אבל מדברים דברי תורה. מדברים דברי תורה, ואבא היה מסביר יפה כל דבר. זה היה ממש תענוג, והיה מאוד מעניין. עכשיו, אני אומר, זה מוכיח לי יותר ויותר, שכבר מההתחלה, ההתמדה שלו הייתה כל כך גדולה, כך שהוא הצליח להתחבר אל אבא, כבר מאז שהוא היה נער. ואבא כבר היה גברא רבא, היה גדול הדור. והוא הצליח להתחבר אליו, הוא היה יושב ולומד איתו שעות רבות. אחר כך כשאני הגעתי לישיבת חברון, הוא היה גר הרב יעקב ברחוב אלקנה מספר 8, בכניסה הרביעית שמה, זה הבית שהוא היה גר שמה מאז החתונה, אני הגעתי לישיבת חברון, ואז הוא הציע לי ללמוד חברותה. הוא הציע לי ללמוד חברותה, הייתי הולך כל לילה לבית שלו, הרי בתקופה הראשונה בישיבת חברון, אז הייתי ישן, בדירה שהייתה של אבא ברחוב אלקנה. אז ממש הייתי שכן שלו. אז הייתי בא אליו הביתה והיינו לומדים. ולפעמים הילדים הקטנים שהיו אז, כולם היו אז קטנים עדיין, אז הם היו עושים רעש, אז היינו עוזבים את הבית והיינו הולכים מול הבית לישיבת חב"ד. בלילה שם היה מקום מאוד שקט והיינו יושבים שם ולומדים שעות. למדנו גמרות. והיינו לומדים את הגמרא הראשי תוספות, ובכל דבר כל כך מסודר היה לו בראש את כל השיטות הראשונים והאחרונים ומסקנת ההלכה. ולמדנו מסכת ברכות, ממש לעשו כשמטת הליבה דהילכתה פשוטו כמשמעו. אצלו זה היה ממש כל פעם לומדים איזה סוגיה, גומרים איזה נושא, זה היה כמו נותן לי שיעור בהלכה. אני הייתי אז בן 16, והייתי ככה לומד איתו תקופה ארוכה, היה ממש טענו. נהננו, אני מרגיש שגם הוא נהנה, למדנו ביחד. זה היה, אני חושב מבחינתי, זה היה בשנה שלפני שהתחלתי ללמוד עם אבא. אחרי זה, שנה אחרי זה, כשחברון עברה לגבעת מרדכי, אז החברותה שלי איתו נפסקה, כי זה היה רחוק מאוד, אבל מאז התחילה החברותה עם אבא. ואני חושב שהוא עשה יחד איתי, עשינו את ההכנה לזה. אני רוצה לומר לכל המשפחה שימשיכו ללכת בדרכו, תהא נשמתו צרורה בצרור החיים, יעמוד בתפילה בעד כולנו, אמן כן יהי רצון. Thank you.
אז בעזרת השם שבבית אייר
היום זה המטירה שלו כאילו? ביום. היום? ביום, ביום, היה. ביום ראשון, כן. אה, תפארת שבתפארת. כן. הייתי אצלו שבועיים לפני שהוא נפטר. רציתי להזמין אותו לדבר אצלו בבית כנסת. איפה בית כנסת שלך? בבית, צפיר. אה, אוקיי. Thank you.